אהלן, אני יורי. היום אני הולך לדבר איתכם על סוללות ליפו ובטיחות בסוללות ליפו. מה זה בעצם סוללת ליפו? אלה פה דוגמאות לסוללות ליתיום פולימר שאנחנו משתמשים בהן בתחביב הרחפנים. זו סוללת 6 תאים שאני משתמש בה להפעיל את הרחפן. זאת סוללת 6 תאים נוספת שהיא קצת שונה מהסוללה הקודמת, תכף נדבר על ההבדלים. וזאת למשל סוללת 2 תאים שאני משתמש בה בשביל להפעיל את השלט. אתם שואלים את עצמכם בטח למה אני נמצא בחוץ. אני תמיד מטעין את הסוללות פה בעמדת הטעינה שלי בחוץ, על אזור לא דליק, עשוי מבטון. בחוץ הוא מעובר היטב, ואתם בטח לא רואים את זה עכשיו בחושך, אבל זה אזור מוצל. בנוסף לזה, עוד כללים שנקפיד בהם בטעינת סוללה, זה לא להשאיר את הסוללות לבד בטעינה לעולם, לא ללכת לישון ותמיד להשגיח על הסוללות. אנחנו נזהר, לא ננקב את הסוללות, לא להפיל אותם שמשהו אחד ינקב אותם, הסוללה עלולה להתלקח, לא להטעין את הסוללה מעבר למה שהיצרן הגדיר, היא עלולה להתלקח, לא לקצר את הסוללה, לא בחוטים הראשיים ולא בחוטים הקטנים האלה פה, לעולם הסוללה עלולה להתלקח, ובכלל צריך לנהוג במשנה זהירות עם הסוללה, לאחסן אותם במקום שהוא לא דליק, רצוי בשקיות חסינות אש כאלה שאפשר לרכוש באלי אקספרס. וזהו, בואו נעבור לדבר על הסוללות. אוקיי, אז בואו נדבר קצת יותר על הסוללות. אז יש לי פה 2 סוללות, 6 תאים. נדבר קודם כל על הדברים המשותפים. לשתיהם יש את החיבור הזה, קוראים לחיבור הזה XT60, ויש את החיבור הזה, חיבור הבלנס. לחיבור הזה יוצא חוט מכל תא ומינוס משותף. אוקיי, אז על כל סוללה כתובים כמה נתונים. בואו נסתכל על שתי הסוללות האלה. הסוללה הזאת, הקיבולת שלה זה 1500 מיליאמפר, הסוללה הזאת היא 1400 מיליאמפר, הסוללה הזאת יכולה להיפרק בקצב של 120C, והסוללה הזאת יכולה להיפרק בקצב של 150C. מה זה אומר ה-C הזה? זאת אומרת שאנחנו לוקחים את הקיבולת של הסוללה, ה-capacity, ובשביל לקבל את הנתון באמפר, שאנחנו נצטרך יותר מאוחר לעוד דברים, אנחנו נחלק ב-1000. אז הסוללה הזאת זה 1.5 אמפר שעה, והסוללה הזאת 1.4 אמפר שעה. ובשביל לקבל את הקצב פריקה, כמה בעצם אנחנו יכולים לצרוך זרם מהסוללה הזאת, נכפיל בנתון שכתוב פה. במקרה של הסוללה הזאת זה 120C כפול 1.5, זאת אומרת שזה 180 אמפר. פריקה רגעית ו-240C, 120C פריקה קבועה ו-240C פריקה רגעית, והסוללה הזאת, הקצב שלה הרבה יותר טוב, היא 150C לעומת 120C פה. עוד נתון שאנחנו צריכים לדעת בסוללה זה כמה אנחנו יכולים לטעון כל תא. בסוללה הזאת, זאת סוללת ליתיום פולימר רגילה, אנחנו יכולים לטעון כל תא עד 4.2 וולט, והסוללה הזאת היא high voltage. אנחנו יכולים לטעון פה, כמו שכתוב פה, כל תא עד 4.35 וולט. בנוסף לזה, אנחנו יכולים לגלות את הנתון הזה גם מוולט, מהמתח הכללי של הסוללה. פה המתח הכללי כתוב 22.8 ופה המתח הכללי כתוב 22.2. זאת דוגמה לסוללה קצת אחרת. אם אתם רואים, הסוללה הזאת, הקצב פריקה שלה הוא הרבה יותר נמוך, רק 5C. לסוללה הזאת אנחנו נשתמש לדברים שלא צורכים זרם גבוה, כמו למשל שלט. מצד אחד הסוללה הזאת לא מביאה זרם גבוה, אבל יש לה קיבולת גבוהה של 5000. גם לה יש חיבור בלנס וחיבור XT60. הסוללה הזאת היא 2 תאים לעומת שני אלה שהם 6 תאים. בזאת אני משתמש בשביל להפעיל את השלט רדיו מאסטר בוקסר שלי. אוקיי, אז אני בא להטעין את הסוללות. אני בא להטעין את הסוללה, איך אני אעשה את זה? אז קודם כל אני אסתכל על הקיבולת של הסוללה, 1400 מיליאמפר שעה. זאת אומרת שאני צריך לטעון את הסוללה הזאת ב-1C, לא יותר, אלא אם כן היצרן ציין אחרת, אבל הכי בטוח ומועיל לאורך החיים של הסוללה זה להטעין ב-1C. במקרה שלנו 1C פה זה 1.4 אמפר. אז אני אעבור להטעין את הסוללה הזאת במתן שלי. אז קודם כל אני אחבר את הסוללה. קודם כל אני אחבר את החיבור XT60, צריך לוודא שאני לא הופך אותו בטעות, ושאני לא הופך את הכבלים בטעות באיזשהו מקום. אוקיי, חיברתי את החיבור XT60. עכשיו אני מחבר את חיבור הבלנס. חיבור הבלנס גם, יש פה את הצ'ופצ'יקים האלה, צריך לראות שהוא נכנס בכיוון הנכון. זה מתן מאוד ישן, הוא יותר ותיק בגיל מהצלם שלי. טוב, הדבר הבא שאנחנו נצטרך לבחור, זה אנחנו נצטרך לבחור את סוג הסוללה.
פה אני בוחר ליפו בטרי, ואחרי זה אני בוחר בתוכנית ליפו בלנס, אני בוחר פה ב-1.5 אמפר, 1.4 אמפר, סליחה, שזה ה-1C של הסוללה הזאת. אני מוודא שהמתן זיהה נכון, שאנחנו ב-6 תאים, הוא זיהה נכון, ואני לוחץ סטארט. ואני לוחץ סטארט עוד פעם. וזהו, התחלנו להטעין במתן הזה. כשהמתן סיים להטעין, אנחנו קודם כל ננתק את חוט הבלנס, ואחרי זה ננתק את חיבור ה-XT60. אוקיי, בואו נראה עכשיו את המתן הזה, ה-SkyRC ב-6 נר. גם פה, כמובן, אני מתחיל מלחבר את החיבור XT60 ולחבר את חיבור הבלנס. לאחר מכן, כמו במתן הקודם, אני בוחר Battery Type. שימו לב, פה כמעט קרה אסון. המתן הזה הוא על ליתיום High Voltage, ופה אם נסתכל למטה ונבחר תוכנית Balance Charge של מה שאנחנו אמורים לבחור, אנחנו נראה שהיעד טעינה הוא 4.35. לסוללה הזאת זה לא טוב, הסוללה הזאת עלולה להתלקח אם אנחנו נטעין אותה מעבר לרצוי. חשוב לבחור את סוג הסוללה הנכון, במקרה הזה ליתיום פולימר, ליפו. אנחנו נראה איך ששמתי פה את הסוג סוללה ליפו, היעד השתנה ל-4.20. אוקיי, בנוסף לזה פה הטאסק, אנחנו בוחרים כל מיני דברים, כשאנחנו רוצים להטעין, אנחנו רוצים להיות על Balance Charge. וגם פה אנחנו נלחץ סטארט ונחכה. תוכנית נוספת שיש במתנים מודרניים, זה תוכנית הסטורג'. מה התוכנית הזאת עושה? אחרי שסיימנו להטיס וחזרנו הביתה, בשביל לשמור על האורך חיי סוללה, אנחנו נביא את הסוללה למצב מאוזן ב-3.8 וולט עבור ליתיום פולימר, ב-3.85 עבור ליתיום חי וולטג'. בסטורג', בואו נראה, המתן הזה יודע לבד, להגיד לי שזה 3.85. פה יש לי מתן קצת שונה משתי הקודמים. מה ששונה בו שהוא מתן 4 ערוצי. אתם רואים פה יש לי 1, 2, 3, 4. אני יכול להטעין 4 סוללות במקביל, שזה מועיל, כי אני צריך להשגיח על הסוללות כל הזמן שהן ניתנות. אז אם אני יכול להטעין 4 סוללות במקביל, זה ממש יחסוך לי זמן. מה קורה פה? גם פה אותו דבר, מחבר קודם כל XT60, מחבר את הבלנס, ופה המתן זיהה את הסוללה בערוץ 1, לאן שחיברתי, וגם פה אני בוחר תוכנית, את התוכנית שאני רוצה. במקרה הזה בוא נבחר Storage, נבחר את הסוג סוללה ליפו, שזה במקרה הזה נכון, ופה אנחנו גם מגדירים זרם, ובמקרה של הסוללה הזאת, בגלל שהיא 1400 מילי אמפר, אני יכול להטעין אותה ב-1.4 אמפר, זה מה שאני בוחר, ואני לוחץ Start Task. ועכשיו המתן מביא אותה למצב סטורג', בגלל שהיא כבר הייתה במצב סטורג' הוא ישר סיים. אני לוחץ בשביל לסיים, וגם פה, קודם כל מנתק בלנס, ואחרי זה מנתק XT60. אוקיי, אז לתזכורת, חשוב מאוד להקפיד על סוג הסוללה, במקרה הזה ליתיום חי וולטג', LiHV, או ליתיום פולימר, במקרה הזה ליפו. חשוב לחבר את החיבור הבלנס, את חיבור הבלנס למתן. חשוב לבחור בתוכנית שגם מתאינה וגם מאזנת את התאים, תלוי במתן שלכם. וחשוב להקפיד על זרם טעינה שמתאים לסוללה, במקרה הזה 1.5 אמפר, במקרה הזה 1.4 אמפר, ובמקרה הזה אפשר 5 אמפר, בגלל שהסוללה בקיבולת 5,000 מילי אמפר. בנוסף לזה, חשוב להקפיד על היעד. לליתיום היי וולטג' היעד לתא הוא 4.2, ובליפו היעד לתא הוא, בליתיום היי וולטג' היעד לתא הוא 4.35, ובליתיום פולימר היעד הוא 4.2. לא לחרוג מהיעד ולא לבלבל בין סוגי הסוללות, הסוללה עלולה להתלקח. להטעין תמיד על משטח לא דליק, בהשגחה כל הזמן. שיהיה בהצלחה וטיסה בטוחה.